מאבק היוצרים וכל מה שקורה בעצם בטלוויזיה, בתרבות הישראלית. אתה בקשר עם העניין הזה? לא שמעתי שסמינר הקיבוצים מתעניין במה שנקרא התרבות הישראלית העכשווית. בטח, למה לא? אכפת לנו, זאת אומרת, היינו היום במאבק, היינו בהפגנה בירושלים, וכל העניין הזה של הרגולציה, שלא אוכפים אותה. איזה רגולציה? יש את הרגולטורית, דאבו, שאמורה לאכוף את כל החוקים שבעצם הזכיינים של קשת ורשת קיבלו, שהם קיבלו את הזכויות שידור, אז הם אמרו, אז יש לבחוק, הם אמורים להפיק הפקות מקור וכל מיני דברים שהם לא רק מכניסים נטו כסף, אלא הם גם תרבותיים. זאת אומרת, יש מקום להכל. אבל בעצם האכיפה הזאת לא נעשית. וזה מה שאותנו בתוך סטודנטים, זה קצת מכעיס, מבלבל, שאתה יודע חי במדינה דמוקרטית, ובעצם החוקים לא נאכפים. תראי, זה שהחוקים במדינת ישראל לעתים מונחים מה שנקרא על המגש ואף אחד לא משתמש בהם, זאת עובדה לא רק בנושאים התרבותיים אלא גם בנושאים אחרים. למשל, שימי לב על האלימות שפושה בארץ ועל מה שנקרא ארגוני פשע שצצים ופורחים בארץ הזאת, ומה עושה המדינה? עכשיו, לגבי הנושאים התרבותיים האלה, לי יש דעה ברורה מאוד שמדינת ישראל חייבת שתהיה לה תקשורת ממלכתית, גם טלוויזיה וגם רדיו ממלכתית, שהם ינוהלו על ידי אנשי מקצוע ושהם יהיו תרבותיים עד כמה שאפשר, מאחר והרשתות שעושות את זה על מנת להרוויח כסף הן למעשה בהדרגה הופכות להיות עיתונות צהובה, מה שאנחנו קוראים לה. ולפחות רשת אחת ממלכתית, גם טלוויזיה וגם רדיו, חייבות להישאר על רמה. נכון, כשהם על רמה פחות צופים בהם, מפני שאנשים אוהבים סקופים ומעשיות, עובדת חיים. עכשיו, לגבי החוקים הספציפיים בין רשת לקשת, אני לא מספיק בקיא. לא, אבל מה עם החוקים שאמורים לאכוף מבחינת רגולציה? יש רגולטור שאמור לאכוף את זה, והוא לא אוכף את זה. זאת אומרת, יש לו קשרים מסוימים עם הזכיינים. אני מציע לכם לפנות לבג"ץ. זה באמת יש בג"ץ שכבר בדיון שנתיים, ועדיין... מה הבג"ץ הזה אומר? הבג"ץ אומר שצריך לאכוף את החוק, יש חוק, צריך לאכוף אותו ולא להתעלם ממנו. אז בואו נשאר כאן, אני פשוט לא מספיק בקיא. בסדר? תודה רבה. מעולה, תודה רבה. תשתדל אבל לדחוף, לשנות, לעזור לנו.